אני מזמין את חבר הכנסת שמחה רוטמן ממפלגת הציונות הדתית לשאת דברים. טוב, האמת וואו, אחרי הסרטון הזה באמת וואו. האמת היא שלא הזמינו אותי בגלל שאני חבר כנסת, נראה לי. הזמינו אותי בגלל שדבר ראשון, נתחיל מזה. יש לי בת מכוננת, אמנם לא לומדת פה, אבל הייתה יכולה ללמוד פה, אם היא הייתה בגיל אחר, אבל יש לי בת מכוננת. מלבד זה שיש לי בת מכוננת, גם לימדתי פה. לא במרכז הזה, במרכז הקודם של דוד, אבל גם לימדתי. האמת היא שכשהתחלתי ברצינות להיכנס לפוליטיקה, קיבלתי ממנו פטור. הוא לא שחרר אותי בקלות, הוא היה קשוח קצת, אבל קיבלתי ממנו פטור. הוא אמר, אתה מתעסק בפוליטיקה, אתה יכול להפסיק לתת את כמה שעות שנתת לי ללמד, לימדתי משפטים, באחד ממרכזי המכוננים שדוד הוביל. והאמת היא, לא סיפרתי לך, אבל פגשתי ממש לאחרונה באחד הכנסים, מישהי אומרת, קצת מתפדחת לשאול, וזה, אתה לימדת אותי משפטים במרכז המכוננים, וזה באמת הגיע רחוק כבר, ברוך השם. אז באמת אני מרגיש קרבה מיוחדת למה שדוד ולמה שמרכז ברקת עושה, ואני חושב שהשם שלה, השם מאוד מאוד מתאים, בונים גשרים, לא צריך לקחת את זה להקשרים הפוליטיים, איזה גדה מתחברת לאיזה גדה באמצעות גשר, אבל אני חושב שבונים גשרים זה מאוד מאוד מתאים למה שמתרחש פה. אנחנו כולם מכירים את הסיפור על אותו אחד שחלם שמתחת לגשר בעיר הגדולה שם מתחבא האוצר. הוא הלך, התרחק רחוק רחוק, למצוא את האוצר שמתחת לגשר, הוא מגיע, הוא מתחיל להסתובב, לראות איפה הוא יחפור וזה, וישר חושדים בו שהוא מתכנן לחבל בגשר, לשרוף את הגשר, לפוצץ אותו. והוא אומר לחייל, תקשיב, אולי אתה לא תאמין לי, אבל אני חלמתי חלום שמתחת לגשר יש אוצר. אז הוא אומר לו, נו באמת, אני חלמתי שמתחת לבית של איזה יהודי בעיירה פלונית אלמונית, בתוך התנור שלו מתחבא אוצר. אז מה, אז אני הלכתי אליו הביתה? הבין אותו אדם ישר למה הוא נשלח למקום שם, חזר הביתה ומצא את האוצר אצלו בבית. אני חושב שאנחנו כולנו, ואני מדבר כאן, כמו שאמרתי, כהורה ילדה, אולי עוד, יש אחד כמה שאנחנו עדיין לא העברנו אותם את המבחן, אבל חושדים בהם שהם מחביאים את האירוע הזה. יש לנו אוצר בבית. יש לנו אוצר בבית, הוא מתחבא אצלנו בבית, והרבה פעמים אנחנו צריכים לשלוח אותו, לשלוח אותו אל המקום הרחוק שיבנה את הגשר, שיבנה ויגלה לנו את האוצר שהילד המכונן מחזיק בו. ויכול להוציא אל הפועל רק אם הוא יעשה את המסע הזה. הוא יעשה את המסע הזה, הוא יחזור הביתה, ויגלה שהאוצר היה אצלו כל הזמן. כמדינה עכשיו, בכל זאת, מה לעשות חבר כנסת? אני יכול לומר שאנחנו את לא נעים להתייחס לילדים כאל משאב, אבל כן, זה המשאב, זה המשאב הכי חשוב שלנו כמדינה. כל הילדים והילדים המכוננים בפרט, אנחנו מפספסים אותו. אנחנו מפספסים אותו, כי המוסדות האלו, ומה שדוד עושה פה זה באמת דבר גדול, שלפני שזה, זה פשוט לא היה. היה בית ספר מכוננים פה, איזה מרכז מכוננים שם, אבל באמת מקום שנותן מענה לילדים המדהימים האלו, להוציא את הפוטנציאל שלהם, פשוט לא היה. והדבר הזה צריך להיות, וצריך לראות איך אנחנו כמדינה יודעים לתת גם את המענה התקציבי לדברים האלו. בסופו של דבר זה נופל הרבה מאוד על ההורים, ונופל על כל מיני, אני יודע שיושב פה ראש המועצה שמסייע כמיטב יכולתו, אבל זה בסופו של דבר נופל, על אנשים ש... אבל זה משאב שחשוב לכל המדינה. בסופו של דבר זה העתיד שלנו, והם יכולים לקחת את כל המדינה קדימה ורחוק. אני באמת בטוח, גם מה שאני יודע קודם וגם מה שראיתי בסרטון, וגם כשאני רואה את הפנים שלכם, כאן ועכשיו, שמה שהילדים קיבלו בשנה הזאת, זה חוויות מדהימות שהם יסחבו איתם שנים קדימה, ידע שהם יוכלו להשתמש בו, להרבה מאוד שנים קדימה. אני בהחלט, אני מאחל בהצלחה, ואני אומר שוב, עכשיו בחירות קלף הזה רבתחות. אבל דוד יודע שבהקשר הזה מקום חם בלב תמיד היה ותמיד יהיה, לדאוג שמה שנבנה פה
מה שהילדים חוו בשנה הזאת ומה שהם יחוו בשנים הקרובות ומה שהם ימשיכו הלאה, צריך לשכפל, צריך להעתיק, צריך שעוד ועוד אנשים שבאמת יש בהם, בהם ובילדים ובמשפחה את הפוטנציאל הזה, צריכים לממש אותו. ואני באמת מקווה שיהיה לנו, שהשם ייתן לנו את הכוח לעשות את זה, שגם הבוחרים, גם להם יש איזשהו חלק בעניין, לא נדבר יותר מדי פוליטיקה, אבל בסופו של דבר שם העתיד שלנו, שם היכולת שלנו להוציא את הפוטנציאל המקסימלי מהילדים המכוננים, שכמו שאמר הרב צדוק אליקים, יש את החנן השם אותנו בילדים האלו, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו הופכים הילדים המכוננים שבהם נחנכנו, שיהיו חן וחסד לכל עם ישראל, בעזרת השם, לכל מדינת ישראל. יישר כוח.